היום את חוגגת את יום האישה. בעיניי זה הרבה יותר מסתם יום. בעיניי זה חלק מהמהפכה שיצאנו כבר לפני שנים. כל הסביבה הקרובה שלי יודעת כמה אני דוגלת בנשיות חזקה ועוצמתית, אז קבלי חיבוק מעצמך להיום ואמרי לעצמך בכל רם אחריי. מותר לי להרוויח כסף. מותר לי, מותר לי למקסם את היכולת שלי לעולם. מותר לי לרצות להתפתח. מותר לי להירשם לכל קורס שיפתח אותי. ואני ממש, ממש לא צריכה אישור של אף גבר לצידי כדי להתפתח. מותר לי להרגיש שיש לי מה לתת. ומותר לי לא להסס ולשדר את זה לעולם בביטחון. מותר לי. מותר לי להפסיק להיות מתוסכלת. מותר לי להפסיק להרגיש מפוספסת. מותר לי להגשים את עצמי. מותר לי. מותר לך. הלוואי ונגיד את זה לעצמנו כל יום כשאנחנו קמות בבוקר. יום האישה העוצמתית שמח.